אחד הדברים שאנחנו מאוד מתנסים בדור הזה, זה ביזיונות. לפעמים הביזיונות מבני אדם, לפעמים הביזיונות זה מהקדוש ברוך הוא. כל מיני, זה מתבטא בכל מיני חוסר הצלחה שיש לאדם בעולם הזה. או ברוחניות או בגשמיות. ואז אנחנו מרגישים השפלה, אנחנו מרגישים ביזיון, מרגישים כביכול מרחיקים אותנו. אבל רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, בתורה ו', עיקר התשובה, מחילת הבנות, כפרה של האדם זה על ידי ישמע ביזיונו אדום וישתוק. רבנו הרי הקדוש כותב שבדורות האחרונים לא יהיה כוח להתענות, לקבל על עצמנו סיגופים וכל מיני עבודות קשות. אין לנו כוחות רוחניים. המציאות גורמת שאנחנו נהיה חלשים מבחינה רוחנית. לא שאנחנו חלשים מבחינה רוחנית, אלא המציאות גורמת לנו חולשה רוחנית. אומר רבנו הרי הקדוש, כמו שרבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, מה יעשה האדם בדור הזה כדי לזכות לתשובה שלמה? אומר רבנו, אומר רבנו הרי, עיקר התשובה והתיקון של האדם ישמע ביזיונו אדום וישתוק. אנחנו שומעים מהצדיקים שהקבלה באהבה, שמה שעובר עלינו, זה מעלה כל כך גדולה, שיכול להיות שאדם בפעם אחת שהוא שותק, כמה אבונות נמחלים לו על שתיקה אחת. אבל זה, כמו שזה תיקון כל כך גדול, לכן גם הקושי הוא כל כך גדול. וצריך כל יום להתפלל, השם תזכה אותי, לקבל את הביזיונות באהבה. אם זה מבני אדם, אם זה ממך, אם זה בכל מיני כישלונות ובחוסר הצלחה שיש לי בעולם הזה, תעזור לי להבין שזה הכל לטובתי נצחית. כשאדם מקבל את זה, אי אפשר לשער ולתאר את גודל המעלה שיש לאדם בעולם העליון. בגמרא מובא סיפור על אחד החכמים מרבי ירמיה, שפעם לא הבינו אותו החכמים, ולכן גירשו אותו מבית המדרש. אומר רבנו הרי הקדוש, כי מספר חודשים הוא היה מחוץ לבית המדרש, כי לא הבינו בעצם את שאלתו. אומר רבנו הרי הקדוש, בגלל הביזיון הזה, שאותו חכם רבי ירמיה היה מחוץ לבית המדרש, עכשיו הוא נמצא במטיפתא דרכיה, והוא מכניס ומוציא ממטיפתא דרכיה. הוא אחראי על כל ההתנהלות של הישיבה של מעלה. פירוש הדבר שרבי ירמיה הרוויח רווח נצחי, להיות המכניס והמביא והמוציא ממטיפתא דרכיה, בישיבה של מעלה. וכל זה, במה הוא זכה? בזכות זה שקיבל את הביזיון באהבה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.